האם הרב פותח מדרשה קדם צבאית לנשים? ואם כן, מדוע הרי הרב מתנגד לגיוס נשים? מעשה בילד שמוכר עיתונים ברחוב, עיתונים, 2 שקלים. אבל ילד, כתוב פה 1.5 שקל. מה אתה לא יודע, אדוני? כל מה שכתוב בעיתון זה שקרים. סיפור ב'. מעשה בילד זה אני, הייתי ברחוב, שמעתי איש צועק בתא טלפון ציבורי. אדוני, אני קרטזיאני. כלומר, תלמיד הפילוסוף דקארט. ולכן לא אקבל שום דבר טרם מוכר שכנו. פלק. לא להאמין שום דבר בלי הוכחות. באמת מישהו חושב שמפה אני אקים, אני פותח מדרשה בגולן? בטלפון פותח מדרשה? אני יודע לפתוח מדרשות? אני מספיק כאב ראש ככה? נו באמת. אלא אמרו, לא כתוב שאני פותח מדרשה, אלא אני נשיא. הרבה מוסדות מבקשים ממני ברכה. מה אני אומר? השם יברך אתכם. נו, למה לא? אז אומרים שאני נשיא, כי נתתי ברכה. בסדר. גם פה בישיבה. אני לא מקים את הישיבה. מי שתורח זה ראשי הישיבה, אבל אני נותן תמיכה. אז אני נשיא, בסדר. אלא האמת הוא כזאת. אנחנו כמובן נגד גיוס נשים. זה קטסטרופה שאי אפשר לתאר. זה איום ונורא הדבר הזה. זה פשע דתי, מוסרי, וגם צבאי וכו'. מי שחידש את החידוש הזה זה בן גוריון. הוא הביא 2 נימוקים. א', צבא זה לא רק ללחם, אלא זה לבנות אזרח. מסכים. אזרח זה אזרח שחי מורבב בנים בנות. לא נכון. אזרח זה מי שחי מורבב איש ואשתו. אבל לא עם כל הגדוד. עכשיו, מי שמקים מדרשה ואומר, אני אקבל במדרשה גם בת שאומרת שהיא תלך לצבא, הוא צודק. וכי בגלל שהיא הולכת לצבא, לזרוק אותם למדרשה? או עבירות אחרות? נזרוק אותם מהמדרשה בגלל זה? לא. אולי בזכות המדרשה גם היא. היא תחליט לא ללכת לצבא. וגם אם היא הולכת, יש אחריות כלפיה. הוא מעשה בבן אדם שהוציא חוברת ירוקה, חמודה, שכתוב שובי לשלום לחיילת הדתית. ובהקדמה אני כותב, אנחנו נגד גיוס בנות. אבל אנחנו, יש לנו אחריות על החיילת הדתית. מי שערכה את החוברת הזאת זה רבנית, מאוד יראת שמיים, שנותנת הרצאות לחיילות, היא צודקת. אז מה? ומעשה שפעם היו מזמינים אותי לכל מחזור של בנות דתיות לתת שיעור, לחזק, והייתי בה. אז מה? ומעשה שהייתי מפרסם עיתון, מאמרים בעיתון מעריב. אז מה? זה הכשר לעיתון מעריב? אלא יש עיתון מעריב, שגם יהיה מאמר תורני. סיכום. צריך לקבל במדרשה גם בת שהולכת לצבא,
וגם בת שלו לבושה צנוע, וכולו. אותו דבר ישיבה תיכונית, אותו דבר ישיבה גבוהה. פעם בא בחור חרדי ללמד בישיבה גבוהה. אמרתי לו, תדע לך, ישיבה גבוהה זה לא חרדי. החבר'ה קוראים עיתון בחדר. כלומר, אני יודע. אני בא לישיבה כדי לקרוא עיתון. הם באים לישיבה כדי להפסיק לקרוא עיתון. זה לא הישיבה שלנו הפעם. נחליט תלמיד ישיבה, הוא צדיק הדור. הנציב אמרו לו, כבודו יודע שתלמידי הישיבה של כבודו מסתובבים עם בנות? אמר, אני יודע. אז? אמר, אז מה? ואלה שהם לא תלמידי הישיבה, לא מסתובבים עם בנות? גם. אם כן, מה פשעם? שלומדים תורה. אז בגלל שמסתובבים עם בנות, אני לא ניתן להם ללמוד תורה. טוב, הקיסור, גיוס נשים זה אסור, מכל צד ומכל פינה. אומרים, אבל הרבה חיילות עכשיו עזרו. אבל צריך גם לבדוק כמה החיילות הזיקו. ולעשות חשבון זה כנגד זה. וגם אלה שעזרו, אז מה? זה נקרא מצווה בעבירה. אדם עושה מצווה בדרך של עבירה. שלושה מצבים, מצווה בעבירה. יש לו מצווה ויש לו עבירה. ב', אין לו מצווה. בגלל שהיא באה בעבירה. ג', המצווה הופכת לעבירה. טוב. עד כאן מדרשה לבנות. האם מותר לחסום את המסעיות ההומניטריות שנכנסות לעזה? כי למרות שהממשלה אומרת שהיא רוצה להכניס, אולי היא אומרת את זה רק בגלל לחץ מארצות הברית, ובאמת גם לממשלה זה נוח שלא ייכנס סיוע. הנושא מתחלק לשלושה חלקים. חלק ראשון, מה שהמלך אומר, מה שהממשלה אומרת, צריך לציית. אם כל אחד יעשה כל מה שהוא רוצה בכל התחומים, יהיה פה אנדרלומוסיה שאי אפשר לתאר, וכל איש כישר בעיניו יעשה שלוש פעמים בספר שופטים, ותראו מה קרה. ב', אם התורה אומרת הפוך מהמלך, הלכה כתורה. גם אם המלך הוא דוד המלך. רמב"ם, הלכות מלכים, פרק ג', למה? דברי הרב, מדברי התלמיד, דברי מישהו. ג', צריך לבדוק אם זה נגד התורה או לא. בשביל לדעת את זה, צריך לדעת את המציאות. פסיקת הלכה מורכבת משני חלקים. הכרת התורה והכרת המציאות. סנהדרין, יוד, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. כפילות, אמת למיתו. תוספות, לפוקי דין מרומה. דין מרומה, באים עדים, מעידים. ודיין מרגיש שמשקרים. יש לו ניסיון, אבל לא מצליח להוכיח. הם משקרים טוב. מה אכפת לי? התורה אמרה, על פי שניים עדים יקום דבר, הקולר תלוי הצווארם. אסור לך. אתה שותף לשקר. אלא תגיד, סליחה, אני לא יכול לדון, תלכו לבית דין יותר גדול ממני. וכמובן, אני נותן לאשוק פתק, שאביא לבית הדין, יגיד להם, כתוב בפתק, אני רואה שזה בית דין מרומה. אסור לדעת את המציאות. אחרת, כמו הסיפור של ה... רב, שלומד חברותה
עם הרב חותנו. בא מישהו עם שאלה, עונים, ממשיכים ללמוד. בא אישה עם איזה בשר. זה כשר או לא? לא, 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 לא. אני החתן. חותני יצא, הוא חוזר עוד חצי שעה. אין לי זמן עוד חצי שעה, ילדים בוכים, תפסוק אתה. טוב. הסתכל. הביא שלושה נימוקים בעד, משהו לך ברוך. ארבע נימוקים נגד, חמישה תירוצים, פסק. בדיוק נכנס הרב הגדול. טוב, הנה האישה הזאת הביאה כבד, הביאתי שלוש הוכחות, ארבע קושות, חמישה תירוצים. אמר הרב, הכל נכון, רק זה לא כבד, זה תחול. אז הוא פסק נכון, על מציאות אחרת. אני לא מכיר את המציאות. אני לא יודע מה הלחצים של האמריקאים. אני לא יודע אם אפשר ללכת נגדם. האמריקאים הם מספקים תחמושת, כלי רכב, מטוסים, טנקים. בלי זה לא נוכל להילחם. אמרתי את זה פעם פעמיים. יש נס שהאמריקאים צריכים אותנו. למה? זה לא הנושא. לכן הם עוזרים לנו, אבל אנחנו צריכים אותם. בגלל שאנחנו צריכים אותם, אז הם נותנים לנו הוראות. אבל זה השיקול. אני לא יודע מה השיקולים. אני בטוח לי שאמריקאים והרבה לוחצים להכניס דברים הומניטריים. וזה הולך לחמאס, והכל ידוע. אני לא מכיר את המציאות. לכן, אני לא יכול להביא ידיעה. אולי ראש הממשלה מעוניין שנחסום. כי יכול להראות לאמריקאים, אתה רואה, וזה. אולי כן, אולי לא. אני לא יודע. וכמה שלא יודעים, לא עושים דברים נגד. נקודה. כידוע הבדיחה. אמר סטלין, אני נשיא של המדינה עם הכי הרבה שטח בעולם. אמר רוסוולט, אני נשיא של המדינה עם הכי הרבה כסף בעולם. אמר ויצמן, אני נשיא של המדינה עם הכי הרבה נשיאים בעולם. כמו היום, 8 מיליון יהודים, 8 מיליון ראש ממשלה, 8 מיליון רמטכ"לים, ודאי 8 מיליון רבנים, כל אחד פוסק הכל, 8 מיליון פסיכולוגים, 8 מיליון רופאים, כל אחד יודע את הכל בכל התחומים שיהיה. ובין מנחה לערבית, במקום ללמוד משניות, נותנים הוראות לראש הממשלה מה לעשות, אומרים לרמטכ"ל להזיז כוחות, ונותנים הוראות לרופאים איך לרפא. אז לפעמים, קצת ענווה, שאנחנו לא יודעים כל הגרום, לא יודע. ולכן אי אפשר להחליט שזה נגד ריבונו של עולם. כן. כי הוא אמר לנו, אנחנו לראש הממשלה, הוא אמר, תמשיכו להפגין נגדי, זה נותן לי כוח נגד. אז הוא אמר, אבל אם לא, איך אני יכול לדעת? זה שאלה אחרת. כן, שאלה אחרת. זה אותה שאלה. אנחנו בעד התיישבות בעזה, ואפילו היה כנס. מתי היה כנס? אתמול. אתמול. ולא ראיתי אותך בכנס, כי גם אני לא הייתי. ודאי, אנחנו בעד חזרה לעזה. פשיטה.
זה שלנו. או שתפסיקו לשיר יריבון, כי הוא היה הרב של עזה. אבל, אבל גם פה צריך, לפני שמביאים דעה, להכיר את המציאות. אז אם זה ברמה עקרונית, עזה שלנו אמת. אבל מעשית, אי אפשר לדבר בלי להכיר את המציאות. אותה שאלה. למה חשוב שירד גשם? למה צריך שירד גשם ברחוב? בכביש? שזה על פניו נראה לא מועיל ואפילו מפריע או מזיק במקומות כאלה שהם לא שדות וצמחיות. צריך שתרד דווקא כמות מסוימת בשנה, או שככל שיורד יותר, זה טוב וזה שפע וברכה. האם וכמה מותר לי לבקש מהשם שלא ירד גשם חזק, או בכלל איפה שאני נמצא, וזה ממש מפריע, ואני כולי רטוב וקר בלילה, אפילו לכמה דקות. שכחתי לומר, יש 8 מיליון ריבונו של עולם. שכל אחד מחליט למה הקדוש ברוך הוא לא יכול לסדר עננים מסודרים, שברי ענן, בדיוק על השדות, ולא בכל מקום. רמב״ם, הקדמה למשנה. כל מה שהשם עשה, הוא עשה בדיוק איך שצריך. אתה לא מבין, תבין אחר כך. למה יש צמחים רעילים? אומר רבן, יום אחד יעשו מזה תרופות. יצילו נפשות. אנחנו לא יודעים את כל החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אבל כתוב בפירוש, לא להקשיב לתפילת עוברי דרכים. אז הוא הולך ברחוב, הוא רטוב, השיקנה מטריה, עומד גשם. מה הבעיה? אבל השדות הם צריכים גשם, זה יותר חשוב. והגשם מגיע לכל מקום. אפשר היה לקדוש ברוך הוא לסדר עננים ממוקדים. יכול לסדר הכל. אבל יש לו סיבות שהוא סידר ככה. אנחנו לא מכירים כל הסיבות. אגב, זה גם טוב שיש גשם ברחוב. זה שוטף את הרחוב. ראיתם את הרחובות ברוב היהודי, שבאמצע יש פס כזה. מה זה הפס הזה? ביוב. רק עכשיו סגרו. כלומר, אדם, יש לו השפעה, הוא שופך שם. בגשם, גורף את הכל החוצה. ככה זה היה בנוי. לא הלכו, לא היו ברחובות, לא יודע. פחי ההשפעה הגדולים. אז גם הגשם, הוא גם מנקה את הרחוב. הוא גם מעברר את האווירה. אנשים שאלו, לא. שאלה אחרת, זה מרטיב את החיילים שלנו. איך אתה יודע? אולי זה מרטיב את האויב? זוכרים? שהערבים ניסו לכבוש את קיבוץ ציר הצבי וירד גשם, ובגלל זה הם החליקו ולא יצליחו. איך אתה יודע? שהגשם הוא לא לטובתנו, אלא לטובתם. ולכן מתפללים ותן, תן ומתה לברכה. הקדוש ברוך הוא כבר יודע מה זה הברכה. אנחנו לא מתפלל מהקדוש ברוך הוא בפרוטרוט. בבקשה, אני אתן ברכה, אני מגדל תפוזים, ואני מבקש שהמחיר יעלה ל-4 קילו ככה, יהיה לי לבול ככה וככה, אתה מוכן להירגע? אתה מתפלל, באופן כללי,
הקדוש ברוך הוא יעשה לך טוב. אל תיתן הוראות לקדוש ברוך הוא. איך להביא לך ברכה על פני האדמה. כמו הסיפור שאדם קנה כרטיס מפעל הפיס. והלך לאדמור שיברך לו את הכרטיס. כרטיס יקר, בירך לו את הכרטיס. התעוררו לו ספקות. כרטיס יקר. מכר את הכרטיס. והכרטיס זכה. סיפר לאדמור, אדמור היה שבור. האדמור שאל את רבו. אמר לו רבו, תלמד פעם אחת ולתמיד. אל תחליט בשביל ריבונו של עולם איך הוא יביא כסף לאנשים. הקדוש ברוך הוא יודע לבד. אז אל תגיד, קנה כרטיס וככה זה יהיה. הכיסור, גם זה, הגשם הביא ברכה. אמנם הרמב"ם מורה נבוכים אומר, כלל גדול, העולם הוא טוב, רובו טוב. נכון, יש מים, אבל לפעמים אדם טובע במים. לפעמים יש צונמי, יש שיטפון. נכון? יש אש מעולה, לפעמים יש שריפה. אז מה הוא עושה, הקדוש ברוך הוא? כל דבר הולך על פי רובו. המים, רובו זה טוב. זה טוב שיש ברך, כן. ולא כזה מקלות. אבל הנה, חבר שלי קיבל מכה בברך. שני חברים יצאו לדרך, אחד קיבל מכה בברך. אז מה אתה רוצה? ברך בלי מכות. ככה זה בערך. זה המחיר. למה אתה במשבר? הפסדתי 100 שקל. אה, מסכן. איך הפסדת? קניתי ספה. אבל צריך לשלם. הקדוש ברוך הוא לא יכול לסדר. כשמחלקים ספות חינם. אז כל דבר יש לו מחיר. אומר הרמב״ם. אבל חכמי הרזים אומרים, מן הרע יוצא טוב. אנחנו לא תמיד יודעים איזה טוב יוצא מן הרע. הטוב הוא טוב, הרוב הוא טוב, אבל גם המיעוט הרע יוצא טוב. ולכן, האם צריך כמות מסוימת? כן, פרילה חקלאית. לא יותר מדי, לא פחות מדי, וכולו. לבקש מהקדוש ברוך הוא, לא יריד גשם חזק, ולא איפה שאני נמצא. וכולו, אפילו כמה דקות, שיפסיק הגשם 5 דקות, שיגיע הביתה ולא ירטב. אל תיתן פקודות לקדוש ברוך הוא. אתה מתפלל, תן טל ומטר לברכה. נקודה. האדם הזה הוא חולה, מה להתפלל בשבילו? שיבריא, שלא יבריא. תתפלל. הקדוש ברוך הוא לוקח את התפילות, ועושה מהתפילות מה שאמיתי ונכון. עד כאן הגשם. יש לי בראש שמועה, אבל אני לא בטוח שזה נכון, בשם הרב צבי יהודה, שכשהיו מבקשים לו שהתפלל על מישהו, הוא היה שואל פרטים. איפה הוא מאושפז, מה קרה לו, כאילו. נכון. נכון, לכוון בתפילה. בוודאי. כשמתפללים אפשר להתפלל בכללות. כשאני מכיר אותו, זה מעורר אצלי רחמים. ולכן, מצוות ביקור חולים, יש שתי שיטות בראשונים. לעזור לו, או אני רואה אותו, אז הלב שלי כואב, ואז אני מתפלל יותר טוב. אז פה אני לא רואה אותו, אבל אם אני יודע פרטים עליו, הלב שלי כואב, אז אני מתפלל יותר טוב. נכון. אבל לא שהרב ציודה יתפלל, שהתרופה מגקסין שלוש יעזור לו לתהליך הארגול של המזה. עד כאן התפילות. האם אני יכול להתפלל להתחתן עם הבחורה הזו? כן, זה אפשר. אפשר להתפלל להתחתן. אבל אני רוצה זאתי, תתפלל. אבל זה לא בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לך זאתי. עד כאן הגשם. כן.
להתפלל שלא יהיו פקקים, שהאוטובוס יגיע בזמן. אתה יכול להתפלל, אבל הקדוש ברוך הוא לא חייב. אולי הוא רוצה שיהיו פקקים. אחד. היה צריך לנסוע בספינה, נתקע לו קוץ ברגל, ועצה לה כל הדרך, קילל את יומו, הפסיד את הספינה. אבל הספינה טבעה. הוא מעשה בבחור באשדוד, ממש דייקן. יום אחד איחר את האוטובוס, והיה פיגוע באוטובוס שהוא איחר. ופעם שנייה זה קרה לו. יום פעם שלישית הוא מגיע לבית האחרון שהוא עובד, תור, מה אתם רוצים? ברכה. איזה ברכה? נו הנה, יש לך שני ניסים, אתה מקובל אלוקי. אני לא מקובל אלוקי, אני חילוני, ואני לא שומר שבת ועזבו אותי. זה צדיק. היה יכול להעמיד פנים ולהרוויח הרבה כסף. זה צדיק. לא יודע אם הוא מקובל אלוקי, אבל הוא צדיק. אבל בצורך התפילה על הבחורה או על האוטובוס, זה משהו תמיד בבחירה חופשית. איך אפשר להתפלל על דברים כאלה? האם אפשר להתפלל על בחירה חופשית? לא, הדברים האלה הם דברים שתמיד בבחירה חופשית. אז אפשר להתפלל על הקדוש ברוך הוא, הרי אם אדם יחליט, אם היא תחליט להתחתן איתו, אז הוא יתחתן איתה. אתה שואל האם אפשר להתפלל שעם ישראל יחזור בתשובה? מתפללים, השיבנו, כן, השיבנו, לא השיבני, השיבנו, אלא זה סייעתא דשמיא, שכשהם יחליטו לעשות תשובה, הקדוש ברוך הוא יעזור להם. כשהבחורה תתלבט אם להתחתן איתי או לא, שהקדוש ברוך הוא יסייע לה שתחליט נכון. מה זה נכון? לא אמרתי מה זה נכון. לכן. כן. אתה אומר שבהתחלה המשטרה לא... לא מנעו את החסימה, כי זאת הייתה הוראה של שר הממשלה, שר המשטרה, שהוא חבר מן הסניף שקוראים לו בן גביר. והכל מובן. בסדר. יש גם אומרים שראש הממשלה יתלבט. זה טוב, זה לא טוב. אולי זה טוב כמו שהוא עלתה הסברה הזאת. אבל כנראה בסוף יחליט שזה לא טוב. זה מזיק. מסרח חשבונות, כוללים ורחבים בדברים האלה. מסובך, כן. האם כדאי ללכת כדי לראות מה תהיה התגובה? האם ללכת? ללכת כדי לראות מה תהיה התגובה. זה מה שעשו. הלכו, הלכו, חסמו, ולא הגיבו, ועכשיו סגרו לגמרי את השטח. זאת הייתה תגובה התחלתית, תגובה השנייה. אז שרואים שלא מגיבים, אתה לא ללכת? יכול להיות. לפעמים שלא מגיבים, זה הסכמה בשתיקה. יש בגמרא, לפעמים הרב אומר אסור, לפעמים אומר מותר. לפעמים אם לא שואלים אותו, הוא לא אומר כלום. אם שואלים אותו, הוא אומר אסור. או שהוא אומר מותר, אבל אם לא שואלים אותו, הוא לא אומר כלום. העלמת עין, יש דבר כזה, העלמת עין. ויש לזה... תוקף. למשל, לפני חג הסוכות, כל הרחוב מלא חבר'ה צעירים שמוכרים ארבע מינים. יש להם אישור, הם משלמים מס הכנסה, יש להם חשבונית, אסור על פי החוק. והמשטרה לא יודעת שהם עושים את זה, היא מעלים העין. כי אומרים, זה טוב שחבר'ה צעירים ירוויחו כסף, זה טוב, זה בריא, לא זה. קוראים לזה הוראת היועץ המשפטי לממשלה להתעלם. דוד התעלם מיואב, ששפך דם בימי שלום, כי הוא היה צריך אותו. התעלם. תשובת הרשב"א, הרי יש לנו חטא. לפעמים צריך להתעלם
אתה רוצה להילחם נגד המאפיה, להיעזר בפושעים הזוטרים, ותתעלם מהעבירות שלהם. כי בעזרתם, תחסל את המאפיה. הם דגי רקק, והמאפיה זה כרישים. תתעלם. תשובת הרשב"א. הוא מביא את הדוגמה שדוד התעלם. אז לפעמים התעלמות זה פסיקה. לפעמים כן, לפעמים לא. תלוי. אז אם אתה חוסם ולא אומרים לך כלום, אפשר לפרש שזה כהתעלמות. אבל אם בסוף אומרים לך לא, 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 לא זה לא. בלי עימותים, בלי כלום. אנחנו לא... לא יודעים. טוב. עד כאן בעזרת השם.